אדוני תבדל תפתח, ויהיה קהילתך, ברוך אתה אדוני, אלוהינו ולאבותינו ולאברהם וליצחק וליעקב, האל הגדול הגדול הנראה עלינו במחת הגדולים כל נעקב ותורך הפרות, ומביא גואל, יתפתחים למעט שמו באהבה, וחוצר למשקר מגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם, אתה גיבור עולם אדוני, וחלקל חיים בחסד, וחיים בצמח הנראים מתוך נותינו ותוך חלים בתל הספרים קיים ואותו מתנאפה. היא חרוך אתה גזרות ומדוולך מלך ונמצא נפנה הישועה ונאמן אתה לך ודמתי. ברוך אתה אדוני וחיי המתים. יכול להיות שם שעשו לך קדושה ותחילה לנדח ותרסה זה ואמר קדוש, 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 קדוש כבוד מלכות הארץ כבודו לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני תתברך. אדוני ממקומו זה קודשך תתמוד ציווי לבנון הללויה אתה קדוש שמך קדוש וחסל ברוך אתה אדוני האל הקדוש דעת מלך שמינה חונן את רוח חונן מן ודעת ברוך אתה אדוני אמן. רבנו את עבדיך וקרמתנו לעבודתך ואחתנו בשבועה שלפניך ברוך אתה אדוני ותראה בתשובה לנו רבנו שחטאנו בכל יום תתבשם תהיה טוב וצלחתה ברוך אתה אדוני אמן ואין אבותינו ולבעלינו מהר רגלנו גדולה שלמעלה מה שמחכה ברוך אתה אמן. ונאפר שנבדש לה את תתקרתנו אתה ועל כל נאפר פתחנו וכל מחובנו כל מחובתנו תהיה כל אחרון ונמתה ברוך אתה אמן. נמול מעשי ידינו ברוך שיותנו בתאר הרצון ברחום דבר ותצליח איתה חיים תאר שלום תשנים הטובה מתוכן כי הטוב ממתה ומח שאני ברוך אתה אדוני אמן. בסופה גדול לחלוטנו תכנס לגבי סתרתנו ותפתני אחד ברעב תעובדי ארצנו ברוך אתה אדוני עמו ישראל אמן. ובסופתנו דיבר שונה הרסנו נקבת תפילה ועשינו נקרא וגמר וחם וכל נמרת מעל לבטחה וחצל בחיים ותפתנו משפט ברוך אתה אדוני ונקר משפט אמן. סימנתי תקרא על כל הסדים תרגעי ובטוב בחולך וצלחה בראי כרסו ומלכות הראשה אמירת העקב וקבל תחלם תחמי אמירם ימינו ברוך אתה אדוני ומחמי הזדים אמן. על הצדיקים ועל החסידים ועל שדמך בן ישראל ועל זבלה כבוד סופם ועל גרי הצדיק ועל מי אחד נעליהם ובטן תחר טוב לכל הפשועה בבית בעצם חלקנו עם האב לעולם ובראש שלך בטחנו ועל חסכנו ובשכנו ברוך אתה אדוני אף לצדיקים אמן. שרים לך כאשר תפעת ותפילתך מרב בתוכת החיים נעושה בינה לעולם ברם ימינו ברוך אתה אדוני שליים אמן. שחמר תצמיח תרום בשלב חכי נשוע חכי בכל היום ברוך אתה אדוני תצמיח קרן ישוע אמן. אדוני זינו ברחמם תשלח אמרנו תעזור לנו לטון צלתנו ויש שם תצלח תחמנים אתה ונך מלכנו כמות שבנו חמנו ואנשמת צלתנו ויתה שמעת כתכל פה ברוך אתה אדוני אמן. ישראל פרטם שבע שבע עבדת ובאמת לך בשביל ישראל פרטם ברעבת ולרצון ולרצון תעבד ישראל עמך ואתה ברחמך רבים תחת כולנו ותמצאנו ותחזני עלינו בכל זאת ברחמים ברוך אתה אדוני תחינתו לציון נטול חיינו בעדים לשנו התורה וגדול נטול חביתה יתך על חיינו המסורים בידיך ועל שמדנה פרידה על שבחלים שלנו ועל מסוריתך ותודתך שבחולת הערב ובקר בצהריים הטוב תוכל וחמך מלאכת כלכה וחצרך כגלם כגלולה ועל כולם תלרח ותרום וכנסת המצמחן כגלולה בעת וכל החיים ותחצלה ויעלנו ברוך ושמך הגדול במתולם כתוב היי נתותים בזרש נצרה על הטוב ברוך אתה אדוני הטוב שמך ולפני אלוהות אלוהינו ולאבותינו ברכנו וברכה משל שבתורה ועל משעבדיך האמורה מפי אהרון בנו והכהנים הקדוש כאמור יברכך אדוני וישמרך אדוני פניו אליך וישמרך אדוני פניו אליך וישם לך שלום ותמו יחמי עמי ישראל ועקי אברכם שים שלום טובה לך חן יחמי הסת לך ורחמים ועולם כסר עמך ואחרונה בנותנו שלך כל פניך ברוב פניך נתת עולם עלינו תורה וחיים וחסד תודה וחיים ברכה ושלום תבלין לך לברכנו ולברך את כולם וחי ישראל דרום ושלום ברוך אתה אדוני
ישראל בשלום, אדוני, יורי וגואלי, על אדוני, ולאבותינו, טוב ולבנך, למתנו נתחתנו, שאנחנו נתפנים את מעלתן אחד לאבותינו. כן, כי אנחנו ולא חטאנו, אבל חטאנו ובנפשנו, אנחנו נתנו ונתנו. ערב הפעמים הטוב, הרחמים, תתרחם לך וצדק היודן ותגם. לכם כתוב בתורתה, בעיר את אדוני בענה בתקדושה, ויקרא בשם אדוני, משם נאמר. אבינו מלכנו אבינו אתה אבינו מלכנו למלאכתה אבינו מלכנו רחם עלינו אבינו מלכנו חנון לבנו כלנו למעשים עשרים מנו שלקו ואחר ולמה שפחדו שמלך וידע מעשי ידך עלינו יבוא רחם בקלנה רחם בקלנה כמולם הם היית סכם תשכנו לך אל תסתובב נערכם רחם חכיתנו מוזת ושמענו מה תשמענו בארץ ונראה אדוני יכולים כרפתבה מן משפט ורוגזת אדוני שומע פעמים תורנו וידע אחר אנחנו ותאמר ראשונות בשמואך ועצירים אחרי החסות תרנו למען שמך אדוני ברוך אדוני ששדנו נשלום אדוני אדוני אדוננו ומה כשפרנו כל הארץ תתפתח תתפתח ברכה אמן אשרם תיקח לו אשרם תענו לי לא תומך אדוני לכל המפין וזוכר לכל הכנפים ואיתו פותח את ידיך ומצא לכל חיירות ולגנב אותו אחר ואומרת ותראה ועשה ושם תמכה בשם תמונה את רבה ותרשעים ישמי תהילת אדוני ותדבר חבטה שבתור רמאת אנחנו נברך ים ואתה ועד עולם הללויה ייקח לתוכה מקודש ותתנאי חיים ותתנאי בדרך הישר מהסלע תיתן לך את תבעתך בכל החיים עליהם ונתך ושתמנו לגדול גם עליה הזמן תתנאי ותתנאי המשכו ישנך וקודשו תתנאי לברכם בין בסכנה וחושבנה להזכיר גם עליה גם גם קוראנו ובא לציון בו לשתף לסבר ונאמר כמובן נערך מכאן ויחד ויש נשאר כדי אחד יום משמעתי להלכה ומפיס דרך אתה ועד עולם קדוש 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 ותסתיים רוח וישמע אחריי כבראש קדוש ברוך כבוד אדוני ממקומו
אדוני מלך העולם ועד. אדוני לא אברהם ישראל, לא אבותינו שלנו בעולם כמו אשר דבר ממך, ואנחנו אומרים לך, ברור לכם מבחינתו לעבור, ויש לנו דבר יש לו ברור תלחמתו. כי אתה האמת. תיתן אמת להפוך חסד לאברהם, גם אם אנחנו נראה שאתם בסדר, אדוני סבל השם עבדי אחך, אדוני שלם בלך להנביאים תורנו ברוך הוא נסתברנו לכבודו. ויפתח בנו בתורה ובשם ולבנו אהבה תבירה ולעשות ביום ולבב שלם. כן ישמור חוקיך ומצוותיך בעולם הזה ונזכה ונתק ונראה שכבה וברכה לחיים ולמבט. למען לא אמרנו לה אלוהים ולעבדיך עד ולא אחד אחד שכהן ותורה ביעתים ותחררי בירושמך גיל עזב תתות שלך אדוני אדוני עצמנו פעם נשמע בכל הארץ וישכוביה יתגדל ויתקדש מרבה אמן. אמן. אמן ישמי רבה. אמן. וכולה וסליחה וכפרה. אמן. תפילה לדוד הפעם וזכרנו ימי ואבן אני שבר נפשי תחצי אני יושבתך אתה לא יום ותפדיך אחרית אדוני כי לך יפתח לא יום ומאה תשבתך כי לך אדוני נפשי כי אתה נתות סלח ונפשי בכל תורך אז הנה אני אשר בכל תחנותי ומצטרפים תאמני וכמוך ידעו אדוני כמעתך כל משל טוב שלחתי לך אדוני תחפלות לך כי גדול אתה נושא גאון את האלוהים בבדיך ובני עזרתך לחניתך יחד לבתי לך שמך אותך אדוני אלוהי בכל העולים והחפש לך לעולם אם עשך חדור עליי ומעלה והיפת נפשי ושם לך נגדם ואתה אדוני אנחנו נכונים וחכנו ברוך באמת אלא תמני תנאותך לעבדיך ושל מעמתך עשה אם יוצא טובה וירצוני ויבשותי אתה אז אני כל העמים ואנחנו נשמע עלינו לא מהר יאללה לא מתקשר להם אבותינו עלי עשינו בית שמות אשר ציווה את אבותינו ואת אשר בהר תפן אדוני ירבי אלוהים במום בלילה אשר בקדום כל משתת בהרים ביומו למען כל הארץ כי אדוני ואדוני והדעות שלנו שלנו למען ישראל ולאדוני שלנו לנו אדם אתה חיים שלנו בחר את הבן בנו עדיין שלנו לחר את נפשנו אז האמר אנחנו מהמזרונים ברוך אדוני יש לנו את המטלת לשניהם נפשנו כל מבטח החודשי אבל מספר ואנחנו נמלטנו את בשם אדוני עוד בשם אדוני בשבת קודש ודוד מורה אדוני תמונות ולשתורה כי תודה בענה וקודניה מי אדוני יכול כבודו וכי כפיים לנו לא מבשל אותם שמוציא ולשתול את ברחמת אדוני גם ולשתול ותדעתו שלנו שכנו לעשות בעולם ולקבל את הכבוד אם זה מלאך הכבוד בצורת נגדו חמת נשאר מספר של העולם ויבוא מלך הכבוד אם זה מלך הכבוד נע הצבאות ומלך הכבוד נגועים ושכה ישתפת בדברה ברוך אדוני לישראל לעולם ועד עולם רמת המוליה ברוך אדוני ושם עליה ברוך אדוני אלוהים ולא יסתעף לבד לבדו וברוך שתבואו לעולם ואין מלא תבואו את כל הארץ אמן יתגדל שמי רבה אמרתי כל הפורטה נשמע תשמע פורטנס תקבל משפט היפון ימפון היפון כל ישראל והלכה בזמן חביב
Pour les mettre devant le moment.
ברכו את אדוני ברוך אדוני המבורר לעולם ועד. המועד עלינו לשבח ונעשות אפילו דברי של ותקווה צאנו דברי לא סמכתנו כרגע ולא נאמנה שהם משתחווים להם ודברים טובים לא ישיע ואנחנו משתחווים אין אחרי המנחים הקדוש ברוך הוא שרות בשם משתדל שגם הקדוש מנבד ושכינה וזו בגלוי מרמים הוא לאחר בתורה והרס תודה לברך כי אדוני הוא האלוהים שכל מהבעלה מתחת כן עוד אל תנקבל לך אדוני להן להיות מרע תחת קיום מארץ ועליך נדוע את עוד כדאי ויכול בני בתו נקראו בשמך על הפרח אפילו שעה Bientôt tu vas manger ça. הכל ברך ואפילו בשם פנח אדוני להן יכולים להתקבל ויקבלו כולם בתור מונפה וכולם חיים בהר בעת כי אמר קודשך היא ולמך תדורות החבור כתבו בתורתה אדוני לא כעולם בעת ונאמר בעת ונאמר חסו הארץ ויאמרו יהיה אדוני אחד ושמו אחד ושם אדוני נמחתו לאמור שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד סמכו ברוך. היום 21 יום לעומר שהם 3 שבועות עד החמן יוציא את עבודת בית המקדש במקומה ונדע בימינו אמן. We'll do a halakha and there'll be a few words before the alphabeta. Therefore, before covering the blood, before kisui adam, it's done on the birds and the wild animals, one must check the esophagus and the trachea, the kani and the beshet, and the night, something as well, for the possibilities of a treifa. If there's a treifa, then you do not make a bracha because the bracha will be batala. And in order to properly fulfill the Torah commandment for kisui dam, the chayot and the ofot, immediately after the slaughter, one should have prepared the fine-grade earth for the mitzvah in advance of the shechita. Rabbi Chananya רצה לקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לשכיחת לבעל תורה בכל שני ימים, ומאי חבית זמן סיפור, רבי עדי.
כי פיקודך אהבתי אדוני כחסדך חייני. לא C'est אשתבך qui les autres? עולם כל משפט On ne met pas chez Ouais, non, non, pas Rabbi Jacob. Il n'est pas chez Rabbi Jacob. Ouais, Ouais, voilà, je remarque que c'est là-bas. Ah, il appelle. Voilà. non, pas du Un autre livre. Non, enfin, non. non, c'est דווקא לא כל נפשי חייני בדברך, דרכי סיפרתי ותענני למדני חוקיך, דרך חוקותיך תבינני, אסתתיך מצוותיך, דלפה נפשי מתוגה, תעני כדברך, דרך שקר הסר ממני, בתורתך חייני, דרך אמונה בחרתי, משפטך שביעיתי, דווקא בעדותיך, אדוני אל תפשני, דרך משפטיך ארוסי תרחיב ליבי. אשתני בדרך הולכים בתורת אדוני ישכנו תרד אותה בכל לב. ידרשו אף לא פעלו עבירה, דרך המלך ותציביתה, פיקודך לשמור מאוד החלי, ייכונו דרך ישמור חוקיך, אז לא יאבוש בהדיתי. על כל מצוותיך עודך בישר לבב ברומזי, משפטי צדקך את חוקיך אשמור, אתה עזני עד מאוד. גם איזה גנאה את הרחוב לשמור כדברך, בכל ליבי דרשתי ממך, ותגני במצוותיך, בליבי סיפנתי אמרתך, למען לך התנ"ך, ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך, בשפתי סיפרתי, כל משפטי פיך, בדרך עדותיך ששתי, ועל כל הון בפקודך עשיך, ואבית אורחותיך, בחוקותיך אשכשה, לא אשכחת ברך, יקרא בחינתי לפניך אדוני תתברך חבידני, תבוא תחינתי לפניך כמרתך הציבני, תפענס לפתי תהילה כי תלמדני חוקיך, תען לשונים בתיך כי כל מצוותיך צדק, תהי יצר עוזרני כי פיקודך בחרתי, תאהבתי לשמתך אדוני בתורך שעשועי, תחי נפשי ותלליך ומשפטיך יעזרוני, תעיתי כסא עובד בקש עבדך כי מצוותיך לא שכחתי. תקוני כולם דבריך ואחדתי, שאת אנוכי על אמתך כרצות שנתך, שקר שנתי ושפה תורתך אהבתי, שבע ביום ילדתך, על משפטי צדקך שם לעבור את עצותיך ולמו מכשול. דיברתי לאישותיך אדוני ומצוותיך עשיתי, שמעה נפשי עדותיך ומכוון מאוד. שמעתי פקודך ועדותיך ככל דרכי נגדך. ועוני וחלצני כי תרפא לא שכחתי, ויבר ויוגלני למרחה חייני, רחוק מרשעים ישועה כחוקיך לא דרשו, רחמך רבים, אדוני כמשפטך חייני, רבים רודפי לצורים, עדותיך לא נטיתי, הייתי בוגדים ואת פקודי אתה אשר למרחה לא שמרו, ראה כי פקודיך אהבתי אדוני כחסדך חייני, ראש דברך האמת כל העולם כל משפט צדקך. ואשמע בכל לב, הדרכני, ונתיב מצוותיך, תיווך חסדי, חסדי אל עדותיך, ועל אל בתה, אשר עיני, מראשיו דרכיך, חייני, חכה דרכיך, עדותיך, אשר דרכיך, וחפתי אשר יבורתי, כי מצוותיך טובים, הנה תאהבתי מצוותיך, וחסדך חייני. קראתי בכל לבנני אדוני חוקיך לתורה, קראתיך הושיעני ואשמעה עדותיך כי דמתי בנפשך. קראתי דברך יחכימתי כתמורות נשיאה באימתך, קולי שמעה כחסדך אדוני כמשפטך חייני. ויבורך לימה מצוותיך רחקו קרבתה אדוני וכל מצוותיך אמת, קדם ידעתי מעדותיך כי לעולם יסדתם. שרים רצו נפיגם ורחוק הקדיש, ושתת אנוכי אל אמרתך כמוצא שרר רב, שקר שנאתי ותאווה תורתך, כי שבע ביום ילדתיך,
משפטי שלום רב העודד, לא לעודד תורתך, ואין למו מכשול, שיברת לשורתך אדוני, וזכרתי שמרה נפשי עודתך, החוכמה מאוד שמרתי בפקודיך ועודתך, כי כל קדיש. יש למראה משמיים וסבר וישועה ונחמה ושזכה תופעה וגאולה וסליחה וכפרה. לנו בכל עמו ישראל ולגמור אמן. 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 שלום, שלום, הולך לכוחו, בכל בנות ישראל, שפות עמה, תפילה לרחמים וזכות, וכן יהיה רצון ונאמר, אמן. עם השמיים לא כמה Sure. So, if I can ask you 5 minutes only of your time, I wanted to say something in honor of my mother-in-law, Frida before the Seuda that will happen that is sponsored by my daughter and the granddaughters of Frida. So the two biggest faults that are at the origin of the other faults in our world, according to our sages, are the first one is the sorrow, sadness, despair, and the second one is the submission. So let's ask ourselves why those two faults are the origins of all faults. Let's start with despair. Someone who is in despair, someone who doesn't have hope, is opening himself for other averot. A mean person is a person that is filled with sadness. The guy who does avodah zarah or debauchery is a person who is filled with sadness. We learn from Rabbi Nachman of Breslov that there is no greater mitzvah than to always be happy. And coming from him, it says a lot. He buried his wives, his children and grandchildren, and he died at the age of 38 from tuberculosis. He almost spent his entire life in Shiva. The second fault is submission. Submission is the first one. As soon as I'm filled with sadness, I give up and I'm not interested in this world. I don't fight. I follow the trend. I submit myself to the other powers than Hashem. Both despair and submission are touching the inner soul of ourselves. I have no hope. I don't believe, and I let go. We just came out of Pesach. The reason why the Jewish people stayed in Mitzrayim for so long was precisely because they lost hope and they submit themselves. Now let's ask ourselves, what are the origins of these two faults, despair and submission? The origin is found in the sin of Adam. The Nachash was looking in a way to make humanity fall. He saw that the highest spiritual point of humanity was his wife, Chava. Indeed, Shlomo HaMelech used to say that the woman is the crown of her husband. We all know that women have less mitzvot than men. No talit, no tefillin, no need to listen to the shofar, not even a need to eat under the sukkah. Why? Since women are more perfect than men, they don't need mitzvot to achieve perfection. The mitzvah is to make a repair, to make someone perfect. Women need less mitzvot for this matter. When the Nachash succeeded to make the crown of Adam drop, the consequences
are that Ava fell into those two faults, despair and submission. It says in Torah, Be'etzef tel divanim, which is wrongly translated as you will give birth with pains. Indeed, it reads that you will carry it with sadness. When men and women fell from Gan Eden, they lost their belief in life. And the you in Shol Bar, which means that women will be dominated by their husband. The true nature of a woman is exactly the contrary. And that is why, in a way, the Nachash partially succeeded to make humanity fall when he managed, after the sin of Adam, to have Ava falling into those two faults. For centuries after Adam, women have been absent from Torah. The name of Noah is not in the Torah. Same thing for his son and Methuselah and Hanoch. The first time women are appearing again in Torah is along with their fathers, Abraham, and Yaakov. But the first time the women are truly in the front line is during our ordeal in Mitzrayim and the experience of Pesach. Indeed, in the beginning of Parashat Shemot, women are in the front seat. They have the courage to confront Pharaoh and to save Jewish children. The commentary says that the reason why Pharaoh did not even dare to take Jewish women was that it was really the first time in his life someone had to oppose him, and he was really impressed. Women had the courage during our exile in Mitzrayim to repair the two faults of despair and submission. Miriam, for example, managed to get Amram, the Gadol Ador, to remarry his wife and have children. She led to the creation of Moshe. Amram, even though he was the leader, was destroyed by his despair and his submission to the order of Pharaoh. Miriam said to his father that he was worse than Pharaoh. Miriam taught her father a lesson. When in front of adversity, you should not despair and lower your chin. You stand and you fight. Rashi commentary about the Kelim is explicit also about the woman's role in our liberation from exile. It is thanks to the women's courage that we managed to stay and liberate ourselves. They convinced their husband to keep their chin up and have children by treating themselves in front of the mirror, despite the horrible condition they were in. Thanks to the Jewish women, men had the courage to kill the god of Egyptian and make a barbecue of it. The fact that we have Torah today precisely because of women. There's an explicit Rashi on this matter. It reads in O, Kol Tomar Ledet Yaakov Ve'Vetacheg Lebnei Israel. Rashi explains that Ledet Yaakov refers to the women that are in front of men and led the path to to Torah. Torah only talks about the greatness of women going forward. The Megillah is not the one of Mordechai, but Esther. The victory at the end of deliverance will come from women also. And to finish, the Lubavitch Rebbe revealed himself that what he became was all because of the merit of his wife, Chaya Mushka. When we say Eshet Yachid every Friday, we talk about a virtuous woman, but also a woman that is a warrior, a soldier. So I asked Barbara for the Seuda, since she knew, Frida Batsara much better than me, to a few words about how, Frida Batsara was connected with Toro and what was the fight against despair and how she also did fight against submission. So I would invite you to a quick with my daughter and my wife. Thank you very much.
come sta per Dani. Dani, evet, ne dur? Evet, ne dur sana? So while we offered that, my leaders did it and organized it. While we're getting set up here, Mark is trying to get a presentation that Gabby prepared, made a slideshow, and gonna put that some of my stories, and then the whole world, and then thank you everybody for being there. I know the technology sometimes fails, so I hope you did hear some things. And this is a presentation that Gabby made for her grandparents. Because as some of you might know, it's also the year for my dad. So here you go. Ça, et je crois qu'il y en a encore. Ah ouais? Il y a pas grand-chose. Guys, it's still early, this technology. Oh, we know that guy. He's not moving. Thank you all for being here. And
doing this mitzvah for my mom, and as you might know, it's also the year for my dad. I wanted to read you just a little thing that I wrote. So I'm gonna go. A little further away so you don't hear the background noise. Thank you really for being here. I know my parents touched the life of many people, and they were just special. So thank you for doing this. I'm gonna go somewhere to read the text that I wrote. Hold on. I think I can do it from my phone. Is it long? Is it longer or greener? What is more? Green or Can you hear me? Can you hear me well? Okay. So here we are, year 6. A year ago tonight, Papa was buried in Israel, and 3 days ago, you were next to the man you loved for almost 70 years. I'm saying almost because there's always been artistic cloud about when you were born and when you got married. You had explained to me that your birth date was changed on the birth certificate because you had to work to help your parents. This has been your life, helping others. You helped your parents when their financial situation got difficult. You helped your husband by working in Morocco. You helped your family moving to France to get a better life, and you put your own career on hold to raise us and to allow Papa to create his own career. Then you literally carried us through our education and later on through our lives. As Charles said, you have been a lawyer, a dentist, anesthesiologist, and your resilience and strength have been the motor of our family. You were so smart, Mom. You knew everything about everything and always had an answer to any question. I remember once Dana asking me, "Why are you asking Mommy for medical advice? Is she a doctor?" And me to say, "She probably is." Papa would not do anything without asking her first. He would always say, "On va voir avec ta mère, we'll see with your mom." And even though they loved to fight often about stupid stuff, throwing sentences at each other such as, "Ah, ta mère, personne ne pourrait la supporter, je suis un saint. Ah, your mom, nobody else could tolerate her, I'm a saint." And her to answer, "J'aurais mieux fait de me casser une jambe le jour où je t'ai rencontré. I would have been better off breaking a leg when I met you." Their love was unconditional. Papa used to tell us stories on how he stole her from a wannabe boyfriend. And at the end of his life, when he suffered dementia, the only person he would ask about was her. As for my mom, she would only wear what he would approve, go wherever he decided. And at the end of her life, she asked for him to come get her. Well, here they are again together after a year of separation. As Charles pointed out, next year, the date for the year of my mom's burial and my dad's Ascara will be the same day on ER4. They are still doing everything together as they did while they were alive. Mom, telling you I miss you does not quite do justice to my feelings. I would say time will help, but it has not really done much to alleviate the pain I still feel about Dad's passing. I just hope you know how much I loved you and respected you for all you did for us. Je t'aime tellement, Maman. So to answer the question that Jean-Marc asked before, my mom was a strong woman, so strong. She carried us a whole life and put herself behind to put us ahead and give us everything she could: education, love, strength, values. Only at the end of her life, the last year, especially when my dad passed away, that's when the sorrow and the
the despair came. And I think that's what made her go. She didn't want to hold on to life anymore. And I just hope that she's in a better place where she is now. And that's the only thing that makes me feel a little bit better, is knowing that they're together and they're watching over us. So thank you all for being here. I appreciate the support of everybody. I know I've been loved and surrounded, and we've all been loved and surrounded and all that because they were extraordinary people and they touched the life of so many people. So thank you. Thank you so much for all that. For those who can be here, enjoy the breakfast from far away. And I hope we'll be reunited only for good things from now on. Thank you, everybody, for being here. I'm just going to turn off the meeting now. Thank you. Thank you all. Thank you for being here. I hope you could hear things, and if you haven't, we will try to send the recording to whoever wants to see it. Thank you. Merci, Thank merci à you, tous. everybody. Merci. Merci beaucoup d'être là, et merci. Et on vous aime très fort. Je ne sais même pas.